שלום לכולם, אני שער שושן, וזה ה-Z370G של אסוס. אז לוחות הם זה לא הדבר הכי מרגש בעולם, אבל זה ספציפית כן תפס את תשומת ליבנו, ואני אגיד לכם בדיוק למה. זה לוח M-ATAX, זאת אומרת, הוא קצת קטן יותר מהסטנדרטים שאנחנו מכירים, מיועד למעבדי דור 8. למרות שיצא עכשיו כבר 9, אבל אתם מבינים. יש לו 4 חריצי DDR4 עד 4,000 מגה-הרץ. יש לו 1, 2, PCI-Express 16. יש פה 2 חריצים ל-M2. אחד נמצא פה, ועוד אחד נמצא כאן. ויש פה תושבת מיוחדת שמתקינים, והכרטיס למעשה בולט החוצה. שזה אני פחות התחברתי לזה, כי זה צד שמאל, בדרך כלל יש פה את ההרדיסקים, ואז אם ההרדיסקים קצת בולטים, אם יש איזה משהו שמפריע לה, איזה קבל שעובר שם ברווח, זה יכול להיות קצת פחות נוח. בכל מקרה, עדיין יש את החיבור האחד. עכשיו זה LGA1511, אז זה רק מעבדי אינטל, אבל זה אתם כבר יודעים. יש לו 6 כניסות SATA 6 גיגביט פר סקנד, שזה תקן די סטנדרטי, עובד מצוין אגב. וזה החלק האהוב עליי, החיבורים. אז הדגם הזה תומך בווי-פיי, ויש עליו את המודול הזה מובנה, והוא מתחבר דרך קבל הזה, או בערך של אורך של מטר לאנטנה. אז האנטנה היא לא בילט אין בפנים, היא חיצונית, אז אתם יכולים גם להרים אותה למעלה קצת יותר, בשביל לקבל קליטת וי-פיי יותר טובה. יש לו גם בלוטוף 4.2 מובנה, אז אתם יכולים גם לחבר אוזניות בלוטוף אם אתם רוצים, או נגיד את הבקרים של ה-Windows Mixed Reality, זה עובד על בלוטוף. צריך בלוטוף 4 לזה, לא צריך יותר מזה. עכשיו, יש לו פה 2 כניסות USB 3.1 בתצורת A. זאת אומרת, אין פה USB-C, זה USB 3.1 בפורמט A, שזה הטקה הרגיל שאתם מכירים. HDMI ודיספלי פורט מובנים על הלוחם, אבל אני לא חושב שתשתמשו בזה. 2 יציאות USB 2, מקלט, עכבר. 4 יציאות USB 3. יש פה אפילו PS2, למי שעוד אוהב את זה. אני הבנתי שגיימרים כבדים קצת בקטע של זה. חיבור רשת גיגביט שעובד מעולה. סיראון אנלוגי 7.1 ויציאת SPDIF. מי שיודע מה ראשי תיבות של SPDIF מקבל נקודה, התשובה היא Sony Philips Digital Interface. בכל מקרה, יציאה אופטי, זה הפואנטה פה. ההתקנה כאן הייתה די נוחה, אני כן אגיד, בגלל שזה M-ATAX והלוחם שהיה לי הוא ATAX, אני צריך להזיז כמה דברים, אבל זה לא אשמת לוח ה-M הזה. ההתקנה עצמה היא נוחה, אני פחות אהבתי את העובדה שכל חיבורי הסאטה מקובצים פה ופונים הצידה. זה אומר שאם יש לכם משהו שנמצא כאן, למשל מארז שהוא קצת יותר קטן, כמו מארז שתואם ספציפית ל-M-ATAX, יש מצב שהארדיסקים יהיו בדיוק פה, ואז המרחק של הקבל יכול קצת להפריע. אז תחשבו על זה לפני שאתם רוכשים. ההתקנה של המעבד גם הייתה מאוד פשוטה, וזה די הגיוני, כיוון שבסך הכל הדברים האלה הם סטנדרטים וחוזרים על עצמם. ואת כל התושבות האלה הם זהות. כמו רוב המכשירים של אסוס, גם כאן יש את התאורה המובנית, היא תאורת לד מתחלפת, זה נחמד. אני לא יודע כמה זה דרוש, אבל אם אתם אוהבים מארזים פתוחים, שיש להם ככה שאפשר לראות אותם מבחוץ, אז זה ממש נחמד. עכשיו, בתאורה אתם יכולים לשלוט דרך תוכנה, זה נחמד כי אפשר לסנכן את זה גם לדברים אחרים, אז אם נגיד אתם שמים את זה על הדסטופ, יש לכם מארז פתוח ומקלט ועכבר ואוזניות של אסוס, אז אתם יכולים פשוט לראות ישר דרך, כאילו זה מגניב, שהכל ביחד. זה נחמד, אני לא יודע כמה זה נחוץ. עכשיו, אנטנת הווי-פיי פה היא תומכת ב-2.4 וב-5 גיגה-הרץ, עד 867 מגה-ביט לשנייה, שזה, כמו שאתם יודעים, כאילו, לי יש ראוטר של הוט, הוא לא מגרד תשיעית מזה. ובכל מקרה אני מחובר עם כבל, כיוון שאני מניח שכל גיימר יעשה את זה כדי למנוע לגים. אז תגידו לי אתם כמה זה דחוס לכם, אבל בכל מקרה זה נחמד שזה יכול להגיע לזה. זה MU MIMO, עם מי שאתה רוצה לדעת את התקן. על הלוח יש כרטיס קול מובנה 7.1, שזה סטנדרט, עם היציאה האופטית גם וכן הלאה. מה שיש פה פיצ'ר נחמד זה נקרא HRTF, Head Related Transfer Function. זה טכנולוגיה שמאפשרת כאילו לשחזר את הצליל המיקומי. אז זה אומר שאתם מאזינים להקלטה מיוחדת, לא כל הקלטה תעבוד, זו הקלטה שיצרו במיוחד. אני אישית לא מצאתי כאלה יותר מדי. ואז אם אתם מאזינים עם האוקולוס ריפט או עם ה-HTC Vive שיכול לעקוב אחרי המיקום שלכם, אז זה נותן לכם את הסאונד שמתאים בהתאם לאיך שאתם זזים. שזה נחמד מאוד. אני אישית לא הסלחתי להפעיל את זה, אבל אם מצאתם, זה נחמד. אני באמת לא יודע כמה זה נחוץ. על הלוח יש 2 חריצי PCI Express 3, ב-16. אז יש פה 2 ב-16, זאת אומרת, שניהם יכולים לעבוד ב-8, או 1 ב-16. זה אומר שאם אתם רוצים, נגיד, להשתמש בכרטיס לחידת וידאו, אז
זה יעט את כרטיס המסך ויעט כרטיס הלחידה, וזה לא בדיוק לוח חיים שמתאים לזה, מה שגם הוא יחסית קטן. אז אתם כן יכולים לעשות פה SLI, זה כן יעבוד ב-8 במקום ב-16, אבל פיזית זה די צפוף פה, שוב, הלוח חיים הזה הוא קטנצ'יק, זה יכול ליצור איזושהי בעיה קצת עם החום, מיוחד לכרטיס שלמעלה, שהוא בכלל לא ייכנס לו אוויר. כי תאמין, אתה צריך, אתה יודע, תשים למעלה, אחד רווח ועוד אחד, ואז יש לך זרימת אוויר ממש טובה. זה כבר תלוי בכם. עכשיו, כן יש פה תמיכה באינטל אופטיין, אז אפשר לעשות פה מערך רייד מבוסס NVMe SSD, אז לפחות שניים הקונים צריכים להיות M2, שזה דיברנו, יש פה, ועוד אחד שבולט החוצה, והשלישי הוא PCI Express 16. בכל מקרה, כשאתם עושים את דרך האופטיין הזה, זה נותן מהירות קריאה וכתיבה לא נורמלי. זה מדהים כמה מהיר זה יכול להיות. אז זה מאוד נחמד שזה תומך בזה בילטין. ההתקנה עצמה הייתה מאוד פשוטה, אבל זה בגלל שהחוברת שהגיעה עם זה, ותאמינו לו, חוברת המודפסת, הייתה מאוד שימושית כשמדובר בלוח M, הרי בדרך המחשב שלך לא ממש עובד, לא תמיד כזה נוח להסתכל בטלפון. חוברת מודפסת ברורה, מדברת על הסיסטם פאנל ועל כל חיבור, מה הכיוון שלו ואיך הוא צריך להיות, החיבור של המעבד, איך לכוון אותו, איך לסובב את זה, איך לדחוף את הצ'ופצ'יקים. זה, אתם יודעים, אלא אם יש לכם את זה כבר בראש מוכן, זה מאוד פרקטי שזה כבר מודפס כמו שצריך, וזה היה מאוד ברור. אז גם אם אתם ככה קצת חוששים, לא יודע, להתקין לוחם לבד, אם אתם יודעים לקרוא אנגלית, אתם יודעים להתקין. פיצ'ר מאוד נחמד שיש פה, מאפשר לראות האם יש תקלה באיזשהו התקן, דרך נורות, יש פה נורות צבעוניות שמפוזרות כאן, וכל אחת מהן מדברת על, נגיד, אם יש בעיה בלוחם עצמו, כרטיס מסך, ממש נותן לכם חיווי על המאדרבורד אם יש בעיה חומרתית. וזה ממש נחמד, כי לפעמים נגיד אין לכם תצוגה, יש את הצפצופים, זאת אומרת, לא יודע מה הצפצופים הם אומרים, אפילו נגיד NPC speaker, כן? אז בכלל אין צפצופים. יש פשוט נורה על זה שאומר לך, הנה, הבעיה פה. זה גימיק נחמד. עכשיו, בנוגע לניהול קבלים, אסוס מצרפת מאגדי קבלים פשוטים, אתם יודעים, הוולקרו הרגיל, אבל הלוח M עצמו, יש לו תושבות שאפשר לחבר אליהם חלקים שאתם מדפיסים בעצמכם במדפסת לתמד. עכשיו, העניין הוא יכול להיות פה מאוד חם, ואתם מייצרים PLA, PLA נמס חום די נמוך, כאילו 200 מעלות בעצם, זה לא כזה נמוך, אבל בוא נגיד, זה יכול להתעוות עם הזמן, אז תנסו, זה נחמד, יש לכם גישה מדפסת תלת ממד, זה גימיק חמוד, יש ממש איזה תושבת כזאת שאפשר לשים, סובב עליה את הקבלים, נחמד. בלוח הים הזה יש טכנולוגיה שאסוס קוראת לה Game First 4, הדור הרביעי שזה, המטרה היא לאחד חיבורי רשת שונים דרך התוכנה היהודית, וזה אמור לאפשר תקשורת מהירה יותר. אז נגיד, אתם לוקחים את הווי-פיי, את הרשת וסלולר, אם קיים, ואין פה מודם מובנה, אפשר לחבר לו כמו כל מחשב אחר, ואז אתם יכולים לחבר את כולם לתקשורת אחת מהירה יותר. העניין הוא שלרוב האנשים יש חיבור אינטרנט אחד בבית. אז ווי-פיי ורשת, חומק הרשת היא כבר המקסימום שאפשר, ווי-פיי זה פשוט להתחבר מחדש לאותה רשת, אז המהירות היא אותו דבר, וסלולר זה כבר באמת עוד משהו. אני לא יודע כמה מהר אתם כבר מנסים להגיע, אבל אני מניח שזה יותר למקומות שבהם הברודבנד הוא איטי, והסלולר הוא איטי, וביחד הם קצת יותר מהירים. שזה נפוץ בשאר העולם, אתם בארצות הברית, וזה בארץ, אנחנו מדינה מאוד קטנה. פה למשל, אתם יכולים להיות באזור שבו לא התקינו סיבים, והאינטרנט הוא עד איזה 100 או 200 מגה, ואז הסלולר יכול להיות עוד איזה 50 מגה, ואז ביחד יש לכם תקשורת קצת יותר מהירה. אבל שוב, אם אתם מוכנים לשחוט את החבילה הסלולרית, עוד שראינו כבר 100 ג'יגה ב-30 שקל. אסוס יצרה מגוון של תוכנות שונות לשליטה בכל היבט של לוח האם, ובכללי בכל המוצרים שמייצרת. אז יש תוכנה לשליטה בלוח האם, יש תוכנה נפרדת לתאורה של לוח האם שמתאימה לחלק המוצרים, ויש תוכנה אחרת שמתנגשת איתה שמתאימה לקו אחר, יש עוד תוכנה לכרטיס הקול המובנה, יש עוד תוכנה אחרת לגמרי לחיבורי הרשת, וזה עוד לפני שדיברנו על התוכנה לכרטיס מסך של החברה. כל התוכנות האלה מובילות להרבה מאוד בלבול, ומשתמש שרק לומד להכיר את החברה ואת מה שהיא מציעה. אנחנו יכולים להעדיף הרבה יותר שהכל יושב יש בתוכנה אחת, ואז כל האופציות האלה ייפתחו בהתאם למה שמחובר בפועל, כי כל התוכנות האלה שאמרנו פועלות כדיפולט עם הפעלת המחשב, זה לא משהו. עכשיו, דרך התוכנה הזאת אפשר לשלוט גם במעבררים או משאבות מים, אם רלוונטי. אפשר להגדיר גם כל מיני פרופילים שונים, אז נגיד, אם אתם אוהבים שלא אכפת לכם כמה רעש יש מהמחשב, או שאתם רוצים שיהיה יותר שקט. עכשיו, על המאדרבורד עצמו יש 4 חיישני טמפרטורה שונים. אז גם אם תשתמשו בכרטיס מסך שלהם, המידע של הטמפרטורה עובר גם לתוכנה פן אקספרט 4, וזה נכלל בפרופיל של הקירור. אז אתם מגדירים לא רק את המאדרבורד, אלא גם את הקרטיס
כרטיס מסך, שזה חלק מהקטע של אקוסיסטם של חברה. זאת אומרת, אסוס אומרת, בואו תקנו את הכל מאיתנו ותראו איך כל הדברים האלה עובדים ביחד. קצת מזכיר לנו איך שאפל עובדת, שהחברה כאילו מתגמלת את המשתמש על נאמנות למותג בכל מיני פיצ'רים נוספים. עכשיו, דרך התוכנה אפשר לעשות אוברקלוקינג או המהרה בעברית, בצורה אוטומטית. אתם לא צריכים ידע טכני כלשהו, אתם פשוט לוחצים על הכפתור וזה עושה, אפשר פשוט לקבוע כמה אוברקלוק. אנחנו נתקלנו בלא מעט בעיות בזמן שעשינו את הניסויים, אבל אני אישית חושד בזיכרון המיושן, כי הזיכרון ששמנו הוא 2666 מגהרץ, וזה תומך עד 4000, יכול להיות שהזיכרון הישן, האיטי יותר, הוא מה שגרם לנפילות האלה. כך או כך, התוכנה מאפשרת לשחק עם ההגדרות בלי חשש להינעל מחוץ לביוס בגלל ההגדרה הנכונה, שזה חשוב מאוד. אז על ביצועים מצוינים, הרבה אופציות נחמדות, כל הדברים שאתם צריכים לקרוא טכנולוגיות החדשות, מחיר טוב אגב, זה ממש לא יקר, ויש פה כל מיני פונקציות מאוד נחמדות לגיימרים, עם התאורה והקשקושים, תמיכה בטכנולוגיות חדשות, התקנה לא כל כך פרקטית בגלל הגודל, אולי אם יש לכם מרז אטקס זה בסדר, אם יש לכם מרז קטן יותר זה יכול להיות קצת צפוף. וכמובן, פשוט אחלה מכשיר, הוא עובד מעולה, היה קל מאוד להכניס אותו, היה קל מאוד להוציא אותו, פשוט עובד טוב. אז על כל זאת ועוד, האסוס Z370G מקבל מאיתנו 9.3. אם אתם רוצים לקרוא עוד לעומק ולראות כל מיני דוגמאות, הסקירה המלאה כתובה כבר מוכנה באתר, יש פה לינק למטה ובאחת הפינות. כנסו, נחמד, יש את כל האינפורמציה. אם אתם רוצים לראות את כל מה שמגיע באריזה, יש את הלינק באחת הפינות האלה. יש גם למטה את כל הפלייס של כל הדברים של אסוס שבדקנו, ובינתיים שעשינו עליהם אנבוקסינג, אז תוכלו לראות את זה, ולראות סקירות חדשות והשוואות מארץ העולם, סוסקרייב כאן למטה.